ואני בכנסת לפחות פעם בשבוע נאמתי נאום בזכות המדינה הפלסטינית. בכל הזדמנות. אני נאמתי בדרך כלל איזה 5 נאומים בשבוע בכנסת, ולפחות נאום אחד על העניין המדינה הפלסטינית. פעם התווכחתי עם דיין, ואני אמרתי, דיברתי עם כל ראשי הציבור הפלסטינים בגדה וברצועה גם, היה שם, מה שמו? שפי. עבד שפי, והייתה עוד משפחה 1 או 2, וכולם, בלי יוצא מן הכלל. ואז אמרתי את זה בוויכוח עם רבין, ורבין ענה, זה פשוט לא נכון, אינפורמציה כוזבת, וכולם רוצים לחזור לירדן וכו'. ואמרתי לו, אתה פשוט משקר. לא אמרתי משקר בכנסת, אבל אתה אומר אי אמת. אחרי שבוע בא לוי אשכול, גם כן היה איזה ויכוח איתו, ואמרתי, שבוע שעבר היה פה דיין וככה וככה, אז כמובן לוי אשכול תומך בשר שלו, הוא אמר לא, אתה לא מוסר אמת. ואז פתאום, למחרת היום, אני מקבל שיחת טלפון, על הקו נמצא משה ששון. משה ששון היה הבן של השר ששון. השר ששון היה שר הדואר ועוד כל מיני דברים, והוא נולד בדמשק. ומשה ששון נולד בדמשק. הוא היה, התואר של הרשמי היה יועץ ראש הממשלה לענייני השטחים המוחזקים, אני חושב שקראו לזה אז. אז משה ששון על הקו, והוא אמר, אתה אתמול אמרת כמה דברים בכנסת לראש הממשלה. ראש הממשלה ביקש אותי להיפגש איתך, לשמוע ממך על סמך מה אתה מבסס את הטענה שלך, שהערבים רוצים מדינה משלהם. זה אופייני ללוי אשכול. והוא בא לה, הזמנתי אותו, נפגשנו במזנון הכנסת, ישבנו איזה שעתיים, 3, לא יודע כמה זמן, והוא כתב לי דוח של השיחה, על מנת שאני אתקן דברים שלי, אם אני רוצה, לפני שהוא מגיש את זה ללוי אשכול. יש לי את זה פה במחסן שלי. ושם הוא כותב ככה, לפי בקשתך, אדוני ראש הממשלה, נפגשתי עם חבר הכנסת, לא היה בינינו מחלוקת, לא הייתה בינינו מחלוקת על כך שכל ראשי הציבור בגדה רוצים במדינה פלסטינית. שחור גבי לבן. אבל חבר הכנסת אבנרי הסכים איתי שלא תיתכן מדינה פלסטינית מבלי שבירתה תהיה בירושלים המזרחית. מאחר שממשלת ישראל החליטה לספח את ירושלים המזרחית לישראל, אבנרי, התוכנית הזאת, מדינה פלסטינית, איננה אפשרית. זה דעתי מסמך קלאסי שצריכים להעלות אותו על האתר שלי, בין שאר המסמכים הקלאסיים.